אני רוצה לסיום לקחת אותך לנושא של ועדת המשנה שהקמתם בוועדת חוץ וביטחון, שאת חברה בה, שהיא בעצם הולכת לבדוק או להיות אחראית על התחקירים שצה"ל התחיל לבצע בעצמו. אבל אני רוצה לקחת לך לאמירה של יושב ראש הוועדה, שעל זה יש לברך כמובן, כן? יושב ראש הוועדה, חבר הכנסת יולי אדלשטיין, מזה חודשים ארוכים שאני קורא להקמת ועדת חקירה ממלכתית, שהיא היחידה שמוסמכת על פי חוק לגשת לחומרים, בעלי הסיווג וכו', ומטבעו של ואקום להתמלא, מאחר ובהיעדר ועדה ממלכתית, הצבא החל לתחקר את עצמו. אני רוצה לשאול אותך, האם את מזדהה עם האמירה הזאת? כי ועדת חקירה ממלכתית, ממונה על ידי נשיא בית המשפט העליון, ומי שיכהן בה הוא שופט, ולמעשה כל המבנה הזה הוא לתת לבג"ץ, לא לתחקר את עצמו, קודם כל לנקות את עצמו ולחקור את כל השאר. את מתחברת לאמירה הזו? השאלה שלך היא מצוינת. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף ליחידה, להיות חלק מהשותפים שלנו, החברים שלנו, מועדון הצופים שלנו. להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים. כל הדברים האלה נגישים ופתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל, ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב. הוועדה שאנחנו מדברים עליה כרגע היא לא ועדת חקירה ממלכתית. כשאנחנו נצטרך לדון בוועדת חקירה ממלכתית, אנחנו נדון בוועדת חקירה ממלכתית. דרך אגב, אני שמחה מאוד על הוועדה הזאת, כי יש לי חשש מאוד מאוד גדול שהפרוטוקולים או שימחקו או שיעלמו, ואני יכולה לומר לך, כחברה בוועדת חוץ וביטחון, ישבתי בוועדת חוץ וביטחון במשך דיונים ארוכים לפני ה7 באוקטובר, ואמרנו להם, אתם מרדימים אותנו, בהסברים מלומדים במשך שעות, ובהתנסות ויהירות אמרו לנו, זה ההיגיון של יחיא סינואר, אין לו אינטרס, החמאס מורתע, אלה היו משפטים, והסבירו לנו גם למה. ואנחנו שראינו, ואמרנו והתרענו, חברת הכנסת טלי גוטליב שעמדה שם, שהיינו המטורפים של משוגעי הכפר, ככה הם התייחסו אלינו. כל מי שאמר אחרת מהתפיסה, וגם היום, דרך אגב, גם היום, זה לא נעלם. היהירות הזאת נתנו לנו שבוע של חסד בוועדת חוץ וביטחון, אחרי אותו שבוע שכולם היו, דרך אגב, היועמ"שית, ולא נתנה לנו אפילו לא שבוע של חסד, ביום שלמחרת היא כבר ידעה להגדיר את זה משפטית, כדי שהיא תוכל לנהל את מהלכי המלחמה. אבל צריך להבין את זה. התפיסה עדיין מושרשת. נכון שאנחנו רואים איזה שהן תנועות, הן עדיין עדינות בעיניי, עוד פעם, אבל לפחות אצל אנשי הצבא שמופיעים בוועדה, אלה שמגיעים, כן. שרואים שיש באמת איזה שהן תנועות של הבנה, של התפכחות, קצת, אבל עדיין הם מביאים לנו את הכל שם מלמעלה, והוא מדבר באותה שפה. לסיום, אחרי כל מה שהקשיתי עלייך, מוכרח שוב לומר, הקול שלך הוא קול חשוב מאוד היום בהוויה הישראלית, וגם האמירה שלך, שבעצם כשאת חברת כנסת, אפילו בוועדת חוץ וביטחון, צריכה להתמודד מול צמרת צבא או פצ"רית שפשוט מצפצפת עליכם, אין לכם יותר מדי כלים להעמיד אותם במקום, אני צודק או לא? אני חושבת שאנחנו את הכלים האלה התחלנו לבנות בממשלה הנוכחית. כי עד עכשיו, לא נעים להגיד, אפילו ממשלות הימין הם אלה שהכילו את המפלצת הזאת. הם גידלו את המפלצת קמה על יוצרה, אבל בסוף זו אמת. ואני חושבת שהממשלה הזאת, זו הממשלה הראשונה, לדעתי, שבאמת באופן גלוי ומשילותי אומרת, אנחנו לא מוכנים לקבל את הדבר הזה, ואנחנו ניאבק בדבר הזה. נכון? יש לנו עוד דרך, אני יודעת, אבל אנחנו רוצים למרחקים ארוכים, ובעזרת השם שהקדוש ברוך הוא ירחם עלינו, זה גם יכול, שיהיה ברחמים. בעזרת השם, אמן. חברת כנסת לימור סון הר מלך, יכולתי לדבר איתך, שנינו אנשי חומש, ואני עוד איש חומש עוד מלפני בכלל אפילו הגרעין, מהימים של היישוב הוותיק, ולאורך כל השנים, וישיבת חומש, אז באמת נשאו אותי על ידיים מבית המדרש בחומש, בגירוש, יכולנו לדבר על זה הרבה מאוד, וגם אני מוכרח להגיד נושא מאוד מעניין, שאני הייתי שמח לעסוק בו, זה כל הנושא שלך, תפקוד שלך כאימא וחברת כנסת שפוגשת את הילדים רק בשבת, סוגיה מורכבת, לא פשוטה. אז אני רוצה לברך... סוגיה שכדאי לא לדבר עליה, כי כשהם פותחים אותה, אז
הדמעות יורדות מעצמם. זה לא קל, ואת מקריבה המון למען עם ישראל. יש לי ילדים גם קטנים, זה לא שכולם גדולים. יש לי ממש, השארתי תינוקת בת 1.5 בת שנה, כשהתחלתי. וזה בעצם בעלך, אני מבין, מתפקד. אתה חייב פרטנר, ממש. זה באמת הצלש מגיע לו, כי הוא האיש שמאחורי הקלעים, אבל הוא שמה מתייצב בגבורה מול המשימה הזאת. צריך להבין גם, זה לא רק הילדים, בסוף זה הזוגיות והכל. ואני יכולה להבין למה באמת הכנסת היא לא מותאמת לא לאמהות ולא לראיות, היא לא מותאמת, היא פשוט לא מותאמת. ואני כאילו בתחושה שלי זה, אוקיי, בורא עולם, כל זמן שאתה רוצה שאני אהיה פה, אני אהיה פה, וכל זמן שתרצה שאני אמלא את המשימה, אני אנסה לעשות את זה הכי טוב שאני יכולה. אבל אני כן, בכנות, אני מתפללת לשוב הביתה. אז השם, שיהיה לך בהצלחה גדולה למען כל עם ישראל. תודה רבה, באמת התכבדנו מאוד בכך שבאת לאולפנינו, תודה רבה לך. שיהיה בהצלחה. אני רוצה רק להגיד שיש לי הכרת הטוב, אני זוכרת חסד נעורים, הרעיון הראשון והבמה הראשונה שניתנה לי הייתה פה בערוץ המדהים הזה, ובאמת הייתה כזאת במה מכובדת, ואני זוכרת חסד נעורים, ובאמת משתדלת להגיע שוב ושוב. באמת אין כמו ערוץ טוב. ממליצה עכשיו לייקים. היה שווה. תודה רבה. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף ליחידה, להיות חלק מהשותפים שלנו, החברים שלנו, מועדון הצופים שלנו. להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים. כל הדברים האלה נגישים ופתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל, ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד חשוב.